עיסוי שוודי קלאסי מקובל בעולם וכולל 5 קטגוריות עיקריות. זו דוגמה לקטגוריה הראשונה, קטגוריה של ליטוף, ליטוף לכל הגב, ליטוף כללי, ליטוף ספציפי באזור המותן, יד רודפת יד, קטגוריה שנייה זו קטגוריה של סחיטות. סחיטות אפשר לבצע עם חלקים שונים של יד המטפל. זו למשל דוגמה לסחיטה עם מאמה במקביל לעמוד שדרה, או בניצב לעמוד השדרה. סחיטה עם שורש כף היד או כריות האצבעות. הכל תלוי במטרה, אותה רוצים להשיג. קטגוריה נוספת זו לישה, זה הלב של העיסוי. זו דוגמה ללישה עם שורש כף היד. לישה עם כריות האצבעות. ולישה באמצעות טכניקה שנקראת 4-1, שכאן אני מבצעת אותה על שריר הרחב הגבי, על הלטיסימוס דורסי. אפשר לשלב את הלישות עם הרעדה, הרעדה ספציפית או הרעדה כללית. קטגוריה נוספת זו קטגוריה הנקראת חיכוך, פריקשן, חימום, באזור ספציפי או כללי יותר. סחיטה. ואני אסיים באזור הזה עם חבטות כף היד. הקינג. לכל קטגוריה כזו אפשר לתת עוד מספר דוגמאות, ואת הטיפול הכולל אנחנו מבצעים על כל חלק וחלק בגוף. הטיפול נקרא גם טיפול שלד. אנחנו נלמד לבצע את הטיפול כמובן באזור הגב, באזור הזרועות, שהידיים מונחות מעל הראש או לצידי הגוף, באזור הרגליים, רגל אחורית ורגל קדמית, כאשר המטופל מסתובב לשכב על גבו, עיסוי לכפות רגליים, עיסוי בטן, עיסוי צוואר וחגורת כתפיים בשכיבה על הגב וגם בשכיבה על הבטן. המטרות יכולות להיות שונות ומגוונות אותן ניתן להשיג באמצעות עיסוי שוודי. בראש ובראשונה הפחתת כאב, שחרור והרפאיה של שרירים, הרגעת הגוף והנפש, הענקת ביטחון לשימוש באיבר שהיה פגוע. הקורס פתוח לקהל הרחב, לכלל האוכלוסייה המעוניין לעסוק בתחום הזה, הן בשוק הפרטי והן במקומות כמו ספא, בתי מלון ועוד. כמו כן, העיסוי השוודי הינו כלי טיפולי משלים ויכול לשמש בצורה מצוינת מאמנים בכל התחומים ומדריכי חדר כושר, בכך שיוכלו לתת מענה נרחב יותר לצורכיו של המתאמן. השילוב בין אימון לחדר כושר ועיסוי לאחריו הוא שילוב אופטימלי. מעבר לתכנים המעשיים, ילמדו בקורס תכנים עיוניים כמו אנטומיה, פיזיולוגיה ופתולוגיה. הקורס הינו קורס נרחב ומקיף, הכולל כמובן התנסות מעשית, והיתרון הוא עבודה עם ספורטאי צמרת במסגרת ההתנסות. הנכם מוזמנים.